להשיב לשאלה הבאה לגבי נושא של איך לקרוא אנשים. מה זאת אומרת איך לקרוא אנשים? בן אדם בחיים מנסה, יש לו הרבה מצבים שבהם הוא מנסה להבין את האנשים שאיתם הוא נמצא בקשר. לדוגמה, בן אדם נגיד הולך לאיזה שיחת עבודה, נגיד לרעיון עבודה, בן אדם אומר, אני רוצה לדעת לקרוא את האדם שמולי, רוצה לדעת מה הוא חושב, רוצה לדעת מה עובר לו בראש, רוצה לדעת מה הוא חושב עליי. בן אדם נמצא בחיים שלו בהרבה מערכות יחסים, מערכת של בין הורה לילדיו, בין מורה לתלמידיו, בין ילד להוריו, בין אדם לבני זוגו, בין אדם למשפחתו, בין אדם לחבריו וכו' וכו'. ואדם הרבה פעמים מנסה להבין, אני רוצה לדעת מה עובר להם בראש, אני רוצה להבין את האנשים שמולי, והשאלה היא זה בעצם, איך יכול האדם לקרוא, דיינו להבין, כמו שקוראים ספר, איך אדם יכול לקרוא את האנשים שמולו. ואחד הדברים הכי רציניים שאדם רוצים, זה דווקא את הדבר הזה. בן אדם אומר, אני רוצה שתהיה לי את היכולת להבין מה האדם שמולי חושב עליי, מה הוא חושב עליי, מה עובר לו בראש עליי, כשהוא אומר לי איזה משפט, מה הוא באמת חושב, מה הוא באמת רוצה. והשאלה היא, זה איך בן אדם יכול לשפר את היכולת שלו להבין אנשים אחרים. זאת השאלה. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. התשובה לשאלה הזאת היא שמי שרוצה להבין אנשים אחרים, צריך לתרגל את היכולת שלו להבין אנשים אחרים, על ידי זה שהוא יתרגל את היכולת שלו להבין את עצמו. מה זאת אומרת? זאת אומרת שמצד האמת האמיתית, כל בני האדם בעולם, כולל כל הדברים בעולם, אבל בוא נלך עכשיו על כל בני האדם בעולם, כל בני האדם בעולם פועלים לפי אותו דפוס חשיבה. כל בני האדם בעולם, מצד האמת, רוצים את אותם דברים, מרגישים את אותם רגשות ומתייחסים לדברים אפילו בצורה כמעט זהה לחלוטין. והרעיון הוא שכל בני האדם בעולם עשויים מאותו חומר, התודעה האנושית, התפיסה האנושית, בסופו של דבר זה אותו דבר. נכון שכל אחד רוצה דבר אחר, אחד אומר זה בסדר, אחד אומר זה טוב, אחד אומר זה רע וכו' וכו'. אף על פי כן, מצד האמת, כולם רוצים את אותו דבר וכולם חושבים באותה צורה. ומי שרוצה להבין את אחרים, מה שהוא צריך לעשות זה לנסות להבין את עצמו. מה זאת אומרת לנסות להבין את עצמו וגם איך זה קשור ללהבין אחרים? קודם כל נשאל שאלה, בכלל ברמה הלוגית, איך בן אדם בכלל יכול להבין אנשים אחרים? מה זאת אומרת איך אפשר להבין אנשים אחרים? הכוונה, בן אדם אומר לך משהו, איך אתה יכול להבין מהצורה שבה הוא אמר לך את זה? מה הוא באמת מרגיש? הוא אמר איזה משהו, אוקיי, עכשיו השאלה היא, זה מה הוא באמת מרגיש, מה הוא באמת חושב. עכשיו, לכאורה, איך אנחנו יכולים לדעת מה האדם הזה באמת מרגיש או מה האדם הזה באמת חושב? איך אנחנו יכולים לדעת? על סמך מה אנחנו בכלל יכולים לקבל מדע מה האדם האחר חושב באמת? התשובה, יש פה שתי תשובות. תשובה אחת, על סמך הידע שאנחנו יודעים עליו. אם אנחנו יודעים מידע מקדים על האדם הזה, אז גם כשהוא אומר לנו זה דבר, אנחנו תמיד לוקחים את זה בפרספקטיבה של מה שאנחנו יודעים עליו. בנוסף, אנחנו גם יכולים לאסוף עליו מידע ולנסות לקלוט דברים לפי צורת הדיבור שלו, לפי קצב הדיבור שלו, לפי המילים שהוא בחר לומר אותה, לפי המילים שהוא בחר לומר, לפי הסדר שהוא בו בחר לומר את המילים שלו, לפי התייחסות שלו לדברים שונים. בן אדם צריך להיות כמו סוג של מחשב. תוך כדי שהוא מדבר עם בן אדם אחר, הוא צריך להיות סוג של מחשב. גם לקחת את כל המידע שהוא יודע על האדם הזה, גם לנתח את צורת השיחה של האדם, לנתח את הפרטים, להצליב מידע, להצליב את זה למקרים אחרים וכו' וכו', ולהסיק מסקנות ולפי זה לנסות להבין מה האדם הזה באמת חושב. עכשיו אני אחדד מזה עוד יותר. יש הרבה מצבים שבהם גם האדם עצמו שמדבר איתך, גם הוא לא באמת יודע להגדיר מה הוא רוצה. זאת אומרת, לפעמים יש מישהו שמרמה אותך, או חושב איזה משהו, ואומר לך משהו אחר, והוא יודע שהוא רוצה משהו אחר, וזה תמיד איך שהוא בא לידי ביטוי בדקות במה שהוא עשה. תמיד יש איזה דקות מסוימת שאפשר להבחין מה באמת קורה שם מאחורה. אבל אף על פי כן יש מקרים שבהם האדם בכלל לא מבין את עצמו. ולקרוא אנשים באמת, פירושו שהאדם מסוגל לדעת מה האדם השני רוצה, יותר טוב ממה שהאדם עצמו מבין את עצמו. ועכשיו השאלה היא, טוב, איך מגיעים לדבר הזה? והתשובה היא בעצם על ידי התבוננות פנימית. כשאנחנו מנסים להבין אדם אחר, מה אנחנו בעצם מנסים לעשות? אנחנו בעצם מנסים להבין את האני שלו. אוקיי, זאת אומרת, יש אדם אחר שיש לו אני, שהאני הזה רוצה רצונות מסוימים, שהאני הזה עושה פעולות מסוימות, ואנחנו מנסים להבין מה עובר לאני, לתודעה שמולי השנייה בראש. מה קורה שם? מה האדם הזה באמת רוצה?
ואנחנו בעצם מנסים להבין את האני האחר. זה בעצם מה שאנחנו מנסים להבין. ומי שרוצה להבין את האני האחר שעומד מולו, מה שהוא צריך לעשות זה דבר ראשון להבין מה זה אני, מה זה תודעה אנושית. זאת אומרת, עד שאתה מנסה להבין את חבריך, או אם אתה באמת רוצה להבין את חבריך, את ילדיך, את אשתיך, את בעליך וכו' וכו', דבר ראשון, בוא תנסה להבין מה זה בכלל תודעה אנושית. עכשיו, זה נשמע דבר גדול, אוקיי? אבל זאת הדרך האמיתית. בן אדם שרוצה להבין את חברו, דבר ראשון צריך להבין מה זה בכלל התודעה של החבר שלי. מאיפה באים הרצונות שלו? מאיפה באים המחשבות שלו? במה תלוי בחירות שהוא עושה? בן אדם בוחר בחירות. במה תלוי בחירות שהוא עושה? כי בן אדם צריך להבין, ההתנהגות של החברים שלך, ההתנהגות של האנשים שאיתם אתה מנהל קשר, המחשבות שלהם, זה הכל מקרה פרטי של ההתנהגות האנושית הכללית. זאת אומרת, יש תודעה כללית, דהיינו, יש תודעה אנושית שהיא פועלת בצורה מסוימת, ועכשיו היא באה לידי ביטוי בצורה כלשהי לפי איך שהחבר שלך מתנהג. אבל הצורה שבה החבר שלך מתנהג, זה רק מקרה פרטי, זה רק ביטוי, זה רק היבט של איך תודעה אנושית מתנהגת. זאת אומרת, התודעה האנושית יכולה להתנהג בהרבה דרכים, בהרבה צורות, והחבר שלך כרגע, מה שהוא עושה זה רק ביטוי לאחת מהצורות שבה התודעה האנושית יכולה להתנהג. עכשיו, מי שרוצה לגלות מה באמת קורה בראש של החבר שלי, מה שהוא צריך לעשות זה לנסות להבין את התודעה האנושית ברמת התודעה האנושית. דהיינו, בן אדם צריך לנסות להבין מה זה האדם, מה זה האני, לפי מה האני הזה מקבל החלטות, לפי מה האני הזה רוצה רצונות, לפי מה האני הזה מרגיש רגשות, לפי מה האני הזה מחליט אם להגיד כך או אחרת וכו'. ואחרי שבן אדם מבין איך עובד בכלל המנגנון הבסיסי של האני של האדם, עכשיו הוא יכול לשאול, טוב, האם האדם הזה שמולי, האם הוא רוצה כך או רוצה אחרת, מה הוא באמת רוצה? אבל קודם כל אדם בכלל צריך להבין מה זה בכלל אני, מה זה בכלל תודעה אנושית. והדרך של האדם להגיע לזה, טוב, איך יגיע לזה האדם? הדרך של האדם להגיע לזה היא על ידי התבוננות פנימית. מי שרוצה להבין את חברו באמת, צריך קודם כל להבין את עצמו באמת. בן אדם צריך לנסות להבין את עצמו. מה זאת אומרת להבין את עצמך? ואני אחדד את זה עוד יותר. אם אתה רוצה להבין למה החבר שלך אמר את המילה הזאת ולא את המילה הזאת, או אם אתה בכלל רוצה להיות מסוגל לשים לב למילים שבהם האדם שמולך בחר לומר לך, לשים בכלל לב להבדלים, אתה צריך להסתכל לתוכך, כשאתה אומר מילים מסוימות, למה אני אומר את המילים האלה, למה פעם אמרתי את המילה הזאת, ולמה פעם אמרתי את המילה אחרת, למה פעם הרגשתי ככה, ולמה פעם הרגשתי אחרת, ויותר מזה. כשאתה מדבר עם בן אדם, מה שבעצם קורה, האדם הזה יש בתוכו מערכת פנימית, בתוך החבר שלך יש איזו מערכת פנימית, שהיא באה לידי ביטוי בפעולות שלו, במעשים שלו, בדיבור שלו. כשאנחנו רוצים לקרוא בן אדם, אנחנו בעצם מנסים להבין מה המערכת הפנימית, מה התהליכים הפנימיים שמתרחשים בתוך האדם הזה, שהם אלה שיוצרים את התופעה החיצונית של ההתנהגות שלו. דהיינו, יש בעצם סיבה ותוצאה. הסיבה זה מה שקורה בתוך האדם, התוצאה זה מה שהאדם עושה. דהיינו, החבר שלך רוצה משהו מסוים, חושב משהו מסוים, מרגיש משהו מסוים, ועל סמך זה הוא עושה פעולה מסוימת. ואנחנו בעצם מנסים מהתוצאה להבין את הסיבה. אנחנו בעצם רוצים לראות את ההשתקפות של הסיבה שיש בתוך התוצאה. זאת אומרת, יש תוצאה של בן אדם שאמר לך משהו, זאת התוצאה. התוצאה היא שהוא אמר לך משהו. עכשיו השאלה היא, מה הסיבה? למה הוא אמר לי את הדבר הזה? מה הסיבה שבגללה הוא אמר לי את הדבר הזה? זאת אומרת, יש תוצאה ויש סיבה. ואנחנו מנסים לראות מה הסיבה שהובילה לתוצאה. דהיינו, אנחנו מנסים לראות כיצד הסיבה או איזה סיבה יצרה את התוצאה הזאת. ומה שזה אומר, שמה שאנחנו בעצם מנסים לעשות זה לגלות מתוך תוצאה את הסיבה. אז קודם כל ברמה הכללית, בעצם מי שמבין את המהות, כשאנחנו מנסים לקרוא בן אדם אחר, אנחנו בעצם רואים אירוע שבו בן אדם עושה פעולות, ואנחנו מנסים להבין מה קורה מאחורי הפעולות האלה. זה בעצם המהות של לנסות לקרוא אדם אחר. ובעצם זה אומר שככל שהאדם בחיים שלו באופן כללי, לאו דווקא בעניין של להבין בני אדם ולאו דווקא בעניין של להבין את עצמו באופן פרסונלי, כשבן אדם בחיים שלו באופן כללי ייקח תהליכים בעולם וישאל את עצמו מה הסיבה שהדבר הזה קרה, מה הסיבה שהדבר הזה קרה, מישהו ראית שקרה איזה אירוע, מה הסיבה שהדבר הזה קרה, למה הדבר הזה קרה ככה ולא אחרת, מישהו אומר לך דבר, שאל אותו למה אתה אומר ככה, למה אתה אומר ככה, מה הסיבה, למה אתה חושב ככה, מה הסיבה שאתה חושב ככה, ראית שקרה איזה משהו, אירוע מולך, שאל אותך מה הסיבה שהדבר הזה קרה, מה הסיבה.
כשבן אדם שואל את עצמו על כל דבר מה הסיבה, בעצם